שלום רב לכולם. היום אנחנו נלמד על ערך קיום מצוות ולימוד תורה בארץ ישראל. אנחנו נמצאים בארץ הקודש, ואנחנו לפעמים לא כל כך שמים לב לסוגיה הזאת. אנחנו נמצאים פה, אנחנו מקיימים פה מצוות, אבל חשוב מאוד לדעת שכמה דורות אחורה, לא כל כך הרבה, היינו בחוץ לארץ. והשאלה שנשאלת וצריכה להישאל וצריך ללמוד אותה, אפילו שאין היום נפקא מינה על הדבר ואנחנו נמצאים פה בארץ, זה מה החשיבות של המצוות בחוץ לארץ. האם יש עניין לקיים מצוות בחוץ לארץ, או שאין שום עניין לקיים מצוות? האם הלימוד תורה בחול הוא כמו הלימוד תורה פה? בשאלה הזו אנחנו נעסוק. אני מדגיש שכל המקורות שהבאתי הולכים פחות או יותר באותו כיוון עם קצת סייגים. כי בשיעור הזה אני רוצה להעמיק בדעה מסוימת יותר, מאשר לנסות לברר את הדעה החולקת. למרות שיש דעה חולקת ויש מי שאומר אותה, לא חסר מי שאומר אותה, אבל רוב רובם של המפרשים הולכים בכיוון שאני הולך להציג עכשיו. אז דבר ראשון שאנחנו פותחים את החומש, יש לנו שתי מקורות, אחד בפרשת ראה ואחד בפרשת עקב, שאנחנו רואים פסוקים שהם פסוקים קצת מפתיעים, לא... אנחנו לפעמים קוראים אותם ככה מעבירים, אבל כשהם מעיינים בהם בפנים, רואים דברים קצת מוזרים שהמדרש אומר עליהם. התורה אומרת בפרשת ראה, פרשת הברכה ופרשת הכללה, כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ, אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם, וירשתם אותה וישבתם בה. ואז, ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים, אשר אנוכי נותן לפניכם היום. זאת אומרת, אומרת לנו התורה, אנחנו נגיע בשלב כלשהו לארץ ישראל. כשנגיע לארץ ישראל, אתם תצטרכו לעשות מצוות. למה התורה צריכה להגיד את הדבר הזה? הרי ברור שעשיית מצוות, כל בן אדם צריך לעשות מצוות. מצוות זה חיוב על הגוף. זה לא קשור אם אני נמצא במקום אחד או נמצא במקום אחר. כל מקום אני צריך לעשות את המצוות. אז למה התורה הייתה צריכה להגיד, ברגע שתעברו את הירדן ואתם תגיעו לארץ ואתם תשבו בה, ושמרתם לעשות את המצוות. אז אנחנו נראה ששני מדרשים מתייחסים לזה. המדרש הראשון, בילקוט שמעוני, מביא שני סיפורים מאוד מאוד מעניינים, שונים במעט, לא הרבה, אבל יש, ההבדל ביניהם הוא הבדל מהותי. ומספרים פה על שני שתי קבוצות תנאים שהיו יורדים לחול, יורדים לחוץ לארץ. בואו נראה מה מספר לנו המדרש. אומר המדרש, מעשה ברבי יהודה בן בטרה, ורבי מתיה בן חרש, ורבי חנינה בן אחי, רבי יהושע ורבי יונתן, שהיו יוצאים חוץ לארץ. והגיעו לפלטוס, הגיעו שם לגבול, יצאו מארץ ישראל, הגיעו לגבול של המעבר בין ארץ בין ישראל לחוץ לארץ. וזכרו את ארץ ישראל, אמרו, רגע, היינו עד עכשיו בארץ הקדושה, בארץ ישראל. זקפו עיניהם, וזלגו דמעותיהן, וקראו בגדיהן, וקראו את המקרא, וירשתה, וישבת בה, ושמרתם לעשות. אמרו, ישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות. אותם חכמים שמגיעים מישראל לחוץ לארץ, נורא נורא קשה להם לעזוב את הארץ, והם שמגיעים, הם ממש בוכים, מתייפחים, ואומרים, מה אנחנו עכשיו עוזבים את הארץ? איך הדבר הזה ייתכן בכלל? והם אומרים משפט מאוד מאוד מיוחד. ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות שבתורה. אנחנו מכירים שחכמים מגדירים לנו שיש הרבה מאוד מצוות ששקולות כנגד כל המצוות. גם מצוות ציצית היא מצווה ששקולה כנגד כל המצוות. וגם לימוד תורה, נכון, תלמוד תורה כנגד כולם. אז למה גם ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות? מה מיוחד בארץ ישראל? אחרי זה אנחנו ננסה לברר בכל השיעור הזה. המעשה השני שאנחנו רואים, שיש בו באופן עקרוני שני שינויים במעשה הראשון, מעשה ברבי אלעזר בן שמוע, רבי יוחנן הסנדלר, שהיו הולכים לניציבים אצל רבי יהודה בן בטרה, ללמוד ממנו תורה, והגיעו לצידון וזכרו את ארץ ישראל, זקפו עיניהם, זלגו דמעותיהן, קרעו בגדיהן, וקראו את המדרש, וירשתה וישבת בה, ושמרתה לעשות את החוקים האלה, אמרו ישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות שבתורה. יש לנו פה שני שינויים. השינוי הראשון, הדגשתי אותו. בפעם השנייה אותם חכמים הולכים ללמוד תורה. בפעם הראשונה לא כתוב למה הם הולכים. השינוי השני, שלא הדגשתי אותו, זה מי מלמד כרגע תורה מחוץ לארץ. זאת אומרת, אחד מהחכמים שירד בסיפור הראשון,
לחוץ לארץ, ואנחנו לא יודעים למה, זה רבי יהודה בן בטרה. ואפילו שקרו בגדיהם וזרגו דימותיהם, הוא נשאר בחוץ לארץ. ושבאו שאר החכמים, הם עכשיו באים ללמוד מאותו רבי יהודה בן בטרה. מאוד מעניין שהרמב"ן, שהוא משיג בספר המצוות של הרמב"ן, שהוא כותב על מצוות יישוב הארץ, הוא מחליט להביא את הסיפור השני דווקא, ולא את הסיפור הראשון. זאת אומרת, מצד ה... היינו מצפים שהרמב"ן ייתן לנו את הסיפור הראשון. הסיפור הראשון לא כתוב למה הם הלכו ל... סליחה, את הסיפור השני. בסיפור השני כתוב שהם ירדו ללמוד תורה. ואפילו נמצא אותו חכם שהיה שם לפני. ואפילו אחים אמרו ארץ ישראל שכולה כנגד כל המצוות. זה סיפור הרבה יותר עוצמתי. הרמב"ן בוחר להשמיט אותו. אולי אפשר לומר לתרץ שזה בגלל שאנחנו יודעים שמותר לרדת מארץ ישראל כדי ללמוד תורה. אז אולי... אז הם לא צריכים לפקוד כאילו. אה? אז הם לא היו צריכים לפקוד כי זה מותר להם לרדת. נכון. אז הרמב"ן בהשגות לספר המצוות של הרמב"ן לא בא ללמד אותנו רק דברי אגדה, אלא בעיקר דברי הלכה. ושבאים ללמד הלכה צריך לכתוב את הנפקמינות לכך. בכל מקרה, מה שאני רוצה שאנחנו נצא מהמקור הזה ביד, שאנחנו צריכים להבין מה העומק של הביטוי, מה החכמים התכוונו, שהם באו להגיד שמצווה אחת, שמצוות יישוב ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות. הרי יש לנו משנה מפורשת שאומרת לנו שיש מצוות התלויות בארץ, מצוות שלא תלויות בארץ, רק מצוות התלויות בארץ מקורם בארץ ישראל. שאר המצוות לא. אז למה המצוות יישוב ארץ שקולה כנגד כל המצוות? מה כוונתם של חכמים? אנחנו נעבור למקור הבא, ואנחנו נראה מדרש מאוד מאוד דומה. והוא אפילו יותר חריף מהמדרש הקודם. אנחנו רגילים לקרוא בשמה ישראל את זה שאנחנו צריכים לקבל עול מצוות ולעשות מצוות לאחר שקיבלנו עול מלכות שמיים בפרשה הראשונה. ואנחנו אומרים שאנחנו נעשה את המצוות, אבל מה קורה אם אנחנו לא עושים את המצוות? אומר הקדוש ברוך הוא, ועבדתם מהרה, יהיה לכם גלות. בהתחלה יהיה בעיה כלכלית כלשהי, השמיים לא ייתנו את מה שהם צריכים לתת, לאחר מכן אתם תיענשו בגלות. ובאותה גלות, מה כתוב? כתוב עבדתם מהרה על הארץ הטובה אשר אדון נותן לכם, ולאחר מכן כתוב שאנחנו צריכים לעשות מצוות מסוימות. כתוב וקשרתם אותם לאות על ידיכם, תקיימו מצוות תפילין. בהמשך כתוב וכתבתם על מזוזות ביתך, תקיימו מצוות מזוזה, ושיננתם לבניך, תקיימו מצוות לימוד תורה. אנחנו ראינו לפני כמה ימים, הראש ישיבה דיבר פה על מצוות תלמוד תורה ברמב״ם. ראינו שמצוות תלמוד תורה זה מצווה שנוהגת תמיד. זה מצווה מאוד מאוד מיוחדת שאין כדוגמתה. והיא נוהגת מתחילת היות אדם ילד עד סוף מהלך חייו. ואם כן, למה התורה אומרת לנו שאם יש גלות, תקיימו את שלושת המצוות הללו? מה הקשר? ועבדתם מהרה, בסדר, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לקיים מצוות. כמו שהדגשנו לפני כן, זו גם חושייתו של המהר"ל, שאנחנו נראה עוד מעט, מצוות זה חובת הגוף. אני חייב במצוות. לא המקום גורם לי להיות חייב במצוות, לכאורה. אז אם כן, למה התורה אומרת מה שהיא אומרת? המדרש בא לענות על השאלה הזאת, ואומר במקום מספר 4, מי רוצה לקרוא? תת לי קצת אוויר לנשום, בבקשה דוד. אתם מהרה, אף על פי שאני מגלה אתכם מן הארץ לחוץ הארץ, הם מצוינים במצוות. שכשתחזרו לא יהיו עליכם חדשים. משל למלך שכעס על אשתו וטרפה לבית אביה, אמר לה, אבי מתקשטת בתכשיטיה, שתכשיטייך, שכשתחזרי לא יהיו עליי חדשים. כך אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, בנו, הם מצוינים במצוות, שכשתחזרו לא יהיו עליכם חדשים. ושירמיה אומר, הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, הציבי לך ציונים, אלו המצוות שישראל מצוינים בהן. המדרש מביא משל. משל למלך. אותו מלך הייתה לו מלכה, ואותה מלכה היא אשתו של המלך. היא מאוד מאוד מכובדת. יש לה תכשיטים נעים, יש לה בגדים נעים, היא מתנהגת בנימוסים מאוד מאוד מיוחדים. יש לה גינונים של מלכות. אותה מלכה כנראה לא התנהגה כל כך יפה, ושלח אותה המלך חזרה למקום שהוא הביא אותה ממנו, לאותו כפר נידח שהייתה שם, ולא הייתה שווה כל כך הרבה. נכון שבבית המלוכה היא צריכה להתנהג בכל תכסיסי המלוכה, אבל ברגע שהיא חוזרת לכפר והמלך שולח אותה, כמובן שאין צורך שהיא תעשה כל מה שהיא עשתה בבית המלוכה. זה לא קשור שמלכה בכפר תתנהג כמו מלכה. מלכה בכפר מתנהגת כמו שמתנהג אדם בכפר. אומר המלך לאותה מלכה, נכון שלא שייך לחלוטין שאת תתנהגי בכפר כמו מלכה, אבל את צריכה להתנהג.
סוף כל סוף, עוד כמה ימים, אני אסלח לך, אני אשכח ממה שקרה, ואני אחזיר אותך. ואת תשכחי איך ל... ואם את לא תתנהגי בגילולי מלכות שם, באותו מקום, את תשכחי איך להיות מלכה. ולכן יש חשיבות שתהיי מלכה רק בשביל העתיד. ככה המצוות, אומר לנו המדרש, המצוות בארץ ישראל לא שייכות, אין להם ערך עצמי בכלל. בחוץ לארץ. אין להם ערך עצמי בכלל. כל הערך של המצוות בחוץ לארץ, זה מדרש מדהים מה שהוא אומר. כל הערך זה כדי שנגיע לארץ, נדע מה לעשות. הרי היינו בגלות, הגר"א כותב שזה כמו, כמו בית הקברות, חזון העצמות היבשות. 2000 שנה, דור אחרי דור, עוד דור ועוד דור, כמה דורות עברנו שם, תראו לכם, לא היו לנו מנהגים, לא היו מנהגי מרוקו, מה היינו עושים? תראו לכם, לא היו הלכות, כל דור ודור, הכל היה נאבד. היינו מגיעים לארץ, מישהו היה יודע מה זה תפילין, מישהו יודע מה זה שבת, האם היו פה ישיבות, האם היו פה כוללים, ברור שלא. אז יש חשיבות נורא נורא גדולה, ותשימו לב שהתורה מצווה את זה, לא חכמים, לא שאנחנו מחויבים במצוות ובגלות מדי רבנן. התורה באה לתת לי את הדגש שבגלות יש ערך לקיום המצוות מן התורה, אבל זה לא כל כך ערך, זה בשביל משהו אחר, זה בשביל ארץ ישראל. זה מה שאומר לנו המדרש הזה. גם רש"י מביא את המדרש, ככה הוא מביא בפרשת עקב, אף לאחר שתגלו, יהיו מצוינים במצוות, הניחו תפילין, עשו מזוזות, שלא יהיו לכם חדשים. וכן הוא אומר, רצים לך ציונים. יש כאלה שרצו ללמוד מרש"י, כך כתב התורה תמימה, למי שרוצה לראות קצת נקודות חולקות בסוגיה הזאת, התורה תמימה כותב ברש"י ראשי תיבות תום, תורה, תפילין ומזיזות. אומר, זה דווקא דברים ששייך לא לעשות אותם בגלות. אבל שאר המצוות הם אותו דבר. אנחנו תכף נראה שהמהר"ל אומר את הסברה הזאת, ונראה למה דווקא שלושת אלה לא שייכים בגלות, אבל שאר המצוות לכאורה יש להם דרך. הרמב"ן מדבר על הסוגיה, אבל מדבר עליה מכיוון אחר לחלוטין. הוא גם מתייחס לרעיון של הציבי לך ציונים, שכל העניינם של המצוות זה בארץ ישראל, אבל הוא נותן פה סברה אמונית נורא נורא יפה. אני רוצה לקרוא את הרמב"ן. העניין כאשר נכבד ברא הכל ושם כוח התחתונים והעליונים, ונתן כל עם ועם בארצותם לגויים כוכב ומזל ידוע כאשר נרדה מצטיינות, וזה מה שנאמר, אשר חלק אדוני אלוהיך אותם לכל העמים. כי חלק לכולם מזרות בשמיים, וגבוהים עליהם מלאכי עליון נתנם להיותם שרים עליהם. והנה השם נכבד, הוא אלוהי אלוהים ואדוני אדונים בכל העולם, אבל ארץ ישראל למצרות היישוב, היא נחת השם מיוחדת לשמו. לא נתן עליה מן המלאכים קצין יותר משה, והנחילו אותה לעמו, המיוחד שמו זרע ערב. הנה מחוץ על הארץ, אף על פי שהכל השם נכבד, אין טהרה בשלמה. רעבו משרתים, מושים עליה, והעמים תורים אחרי שריהם לעבוד גם אותם. והנה השם נכבד, התברך, אלוהי אלוהים בכל העולם, ואלוהי ארץ ישראל, שם אחד השם, וזהו טעם וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ. כי האלרות נוכחים בארץ, בארץ השם ובנחלתו. ומן העניין הזה אמרו בספרי, ועבדתם מהרה. אף על פי שאני מגלה אתכם מן הארץ וחוץ הארץ, היו מצוינים במצוות שכשתחזרו, לא יהיו עליהם חדשים. ואין רשות לפרש בעניין הארץ יותר מזה. אבל אם תזכה להבין הארץ הראשונה נזכרת בפסוק בראשית, ונזכרת בפרשת דין בחוקותיי, תדע סוד נשגב ונעלם. לפני שנגיע לסודו הנשגב והנעלם של הרמב"ן שלנו, אנחנו ננסה להבין מה הוא אומר. אני חוזר לדבר תורה של הרב בוטשמן, אני אשתמש בה הרבה פעמים היום. אז הוא דיבר על הרמב"ן, שאומר שמצוות לימוד תורה נוהגת תמיד. והראיה שהרמב״ם מביא לפסוק הזה, לימים הזה, זה שכתוב פן יסורו מלבבך. זאת אומרת, היינו סוברים שהרמב״ם אומר למה אנחנו צריכים לעשות את ללמוד תורה, בשביל שאנחנו לא נשכח. הרי אם אדם לא ילמד תורה, הוא לא ידע מה לעשות. אדם כל הזמן צריך לחזור ולגרוס ולגרוס ולגרוס, ככה שהוא יבוא לעשות, יבוא לידיו מצויות שונות, הוא יודע איך להתנהג. אבל הרמב"ן לא מביא פסוק שכתוב פן ישכח. פן יסורו הדברים מלבבך, הדברים לא יהיו מונחים לך על הלב. אנחנו מדיני בסיס, רש"י, אז זה לא יהיה מונח טוב, זה לא יהיה זה.
אומר לנו הרמב״ם. אז אנחנו למדים שכל עניינם של, כל עניין של, של לימוד תורה, כל עניינם של המצוות, בשביל מה זה, בסופו של דבר, וכדי להתאבק בקדוש ברוך הוא, להיות יותר קרובים לקדוש ברוך הוא. ומה שאנחנו רואים שהרמב״ן אומר לנו, שבארץ ישראל הקדוש ברוך הוא משגיח. אין שם אלוהים אחד, אין שם שר שמשגיח. בחוץ לארץ יש, יש מישהו אחר. כל, כל מדינה ומדינה מדינה יש לה את השר שלה. זה לא עצם הדבר. זה מאוד יפה לחשוב שאנחנו אומרים ארץ ישראל וחוץ על הארץ. לארץ, לחוץ לארץ אין שם עצמי משלו. חוץ לארץ, על שמה הוא קרוי? על שם הארץ. זה כל המעלה שלו. כל כוחו נובע מזה שהוא חוץ לארץ. אבל הוא בעצמו מה הוא? זה כלום. זה שם שר שהקדוש ברוך הוא שם. אבל באמת ארץ ישראל זה מקור הדברים. וכמו ש, כמו שהדגשתי, הנה בחוץ על הארץ, אף על פי שהכל השם הנכבד, לומדים תורה, מקיימים מצוות, אין טהרה בשלמה. אתה לא יכול להגיע לדבקות מקסימלית בקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול להרגיש אותו באמת. אתה לא יכול להיות יהודי שלא חי בלי סתירות פנימיות בכל מיני דברים. אתה חצוי, חצי ממך נשאר בארץ ישראל, וחצי בגלות. כמו שאומר רבי יהודה הלוי, הלוי במזרח ואנוכי במערב, על אותו עיקרון בדיוק. אומר המהר"ל, המהר"ל מקשה על כל המדרשים שראינו עד עכשיו, והוא מביא שני תירוצים. הוא מקשה שאלה פשוטה, הרי מצוות זה חיוב הגוף. אני חייב להניח תפילין, זה לא משנה איפה אני נמצא, אם אני נמצא בקולומביה או בישראל. להניח תפילין אני צריך, ללמוד תורה אני צריך תמיד. אז מה שייך להגיד בחוץ לארץ? אז התירוץ הראשון שהוא מתרץ באמת זה לומר, תקשיב, תפילין, מזוזה, זה דברים שהם, המצווה עצמה לא שייכת בחוץ לארץ. למה? בחוץ לארץ אנחנו מזכירים בתים, אנחנו לא, אנחנו לא קונים בתים, אנחנו נמצאים שם בצורה רעית כלשהי, ולכן אנחנו לא נשים שם מזוזה, הגוי יבוא, יתעצבן, יוריד לנו את המזוזה, אנחנו לא יכולים להניח תפילין, אנחנו מסיחים את הדעת כל הזמן בגלל צרות הגלות, אז בזה זה לא שייך. גם לימוד תורה, אנחנו לא כל כך בתוך זה, אנחנו לא באמת שמה. אז הדברים האלה, הייתה אבא אמין על התורה, להגיד שאנחנו נהיה פטורים. באה התורה ומדגישה, לא, אתם חייבים. אבל זה רק בדברים האלה. זה התירוץ הראשון של המהר"ל. התירוץ השני של המהר"ל, הוא בעצם מגלה את סודו של הרמב"ן שראינו לפני כן. בואו נקרא את הדברים בפנים, ונתענג על לשונו היפה של המהר"ל. מי רוצה לקרוא? נריה, בבקשה. ואם נראה יקרא ושמתם את דבריי בכל הזמן הערה, לעולם אתם חייבים במצוות האלה. אלא שלכך שמח אל ועבדתם, לומר שאף אחר שתגלו, תהיו חייבים במצוות. וכן פירש הרעיין. אבל מה שכתב רש"י, כדי שלא יהיו דומים עליכם כחדשים, קשה. דהרי בלא טעם זה חייבים, דה כל מצווה שהיא חובת הגוף, חייבים בין בארץ ומחוץ על הארץ. לקרוא? מה שכתוב, קידושין, המדבר, עמוד בית, כל מצווה שתלויה בארץ, אינה נוהגת אלא בארץ, ושאינה תלויה בארץ, נוהגת בין בארץ ובחוץ על הארץ. ויש מפרשים, כי כאשר גלו בין האומות, בין ישראל מקומות ובתים בפני עצמם, רק הדרך שאלה וסחירות, ואם כן, לא יקיימו ישראל מצוות, מצוות מזוזה בגלות, שאין להם בתים מיוחדים, וכן תפילין, מפני שצריך שלא יסיח דעתו מן התפילין, לבימיהם דאגת וטרדת הגלות יותר, וגורם מה יסיח הדעת. ובגלות, גדול כמו שהיה להם, ראוי שיהיה פטורים מתפילין, כי איך לא יהיה להם הסך הדעת. ואם כן, יהיו המצוות עליהם חדשים כשיחזרו לארץ. לכך אמר, שאף בחוץ על הארץ יקנו להם בתים, כדי שיעשו מזוזה. וגם בגלות יסירו הטרדות ויתחייבו בתפילין, כדי שלא יהיו נראים חדשים, מזוזה ותפילין עליהם. והרבן התעורר בזה ואמר שיש לזה סוד עמוק, ואני אגלה הסוד. כתב הרמב"ן פרשת תולדות, כי התורה היא משפט אלוקי הארץ. ולפיכך, היו האבות שומרים את התורה דווקא בארץ, לא בחוץ על הארץ, לפי שלא נצטוו בה. אבל ישראל, כל מצווה שהיא חובת הגוף, חייב לעשות, ולא היה ראוי שישראל ישמרו המצוות בחוץ על הארץ, כיוון שהם משפט אלוקי הארץ. אבל אם לא נתן השם יתברך שישמרו המצוות בחוץ על הארץ, ושיקיימו אותם כמו בארץ, היה בבואם לארץ אחר כך נתינה חדשה, כיוון שכבר התבטלו המצוות חס ושלום, ואין כן נתינה חדשה. ולכך אמר שלכך יקיימו המצוות בחוץ על הארץ גם כן. שאם לא כן, היה צריך שיהיו המצוות בבואם לארץ חדשים, ואין כתבה חדש כלל, שפעם אחת ניתנה התורה מן השם יתברך, ולא שתי פעמים. בוא נעצור רגע פה, נמשיך עם דברי הרמ"ק. אומר לנו הרמב"ן,
התורה היא משפט אלוהי הארץ. מה כוונתו? כל עניינה של התורה, כל עניין קיום התורה, שייך בארץ באמת. וגם האבות שקיימו את התורה, הם שמרו אותה דווקא בארץ, מביא לזה הוכחות, ולא בחוץ על הארץ. אבל, באמת לא היה ראוי שישראל ישמרו את המצוות מחוץ לארץ. אלא שאם הם היו שומרים את המצוות מחוץ לארץ, הוא מסביר, שהייתה להם, אם הם לא היו שומרים, הייתה להם שם תורה אחת, ולאחר מכן היו מגיעים לארץ, והיו עוד פעם מקבלים מצוות. אז כאילו היה פה עוד מעמד הר סיני לפנינו כאן. יש פעמיים קבלת תורה. וזה דבר שלא הגיוני. זה דבר שלא ייתכן. בעצם, חוץ מההסבר הפרשני של המהר"ל, אנחנו למדים מפה שמהות כלימוד התורה וקיום המצוות, אומר לנו המהר"ל, והוא גם מסכים לזה כמובן, הוא לא חולק על קודמיו בנקודה הזאת, אף על פי שהוא מציע פירוש אחר, המהות של לימוד התורה וקיום המצוות, זה בסופו של דבר בארץ ישראל, כמו שהוא כותב בסוף, עניין התורה יקרה בארץ ישראל. התורה שאמרה לנו לקיים מצוות, היא רצה שנקיים אותם פה, לא במקום אחר. כי זה באמת שייך. במקום אחר זה, אנחנו נראה שהרב קוק כותב עוד מעט, זה חיקוי, זה חיים שלא מקוריים. זה דבר שהוא לא אמיתי. אין לו ערך. איך הוא יסביר את הדבר, את המצוות התלויות בארץ? מה ערך שאת, אם ככה, כל זה מצוות התלויות בארץ. כל מצווה דווקא בארץ ישראל. יש מצוות באופן כללי שהן תלויות בארץ, ואנחנו יכולים לקיים אותן אך ורק בארץ ישראל, אוקיי? שאר המצוות, אנחנו רואים שאנחנו צריכים לקיים אותן בשני המקומות באמת, גם בארץ ישראל וגם בחוץ לארץ. פשוט זה לא דבר שהוא כל כך מקורי שאנחנו עושים את זה בחוץ לארץ. אבל זה נראה גם שם. עניתי למה ששאלת. הרמ"ק נותן דימוי יפה. כן כתב רבו של הארי הרמ"ק בספרו אור נהרב. נודע כי בארץ ישראל לה קורבה ויחס, קורבה ויחס, עם התורה כיחס החיות עם הלב. בוא נסביר עד כאן שנייה. יש לנו את ארץ ישראל ויש לנו את התורה. זה ביחד כמו לב וחיים. זה דבר שאי אפשר לנתק. הלב זה מקור החיים. הלב נותן לי לחיות בסופו של דבר. הוא מזרים דם לכל האיברים. אם אני בלי לב, אני לא חי. אומר הרמ"ק, נודע כי ארץ ישראל לה קורבה ויחס עם התורה. כיחס החיות עם הלב, כי החיים אל העולם היא התורה. חי העולם אתה בתוכנו. ומשכן החיות והנשמה בלב. ושם עיקר הוראותיה, ומשם מתפשטת אל שאר הגוף. אומר הרמ"ק, התורה זה החיים שלנו, וארץ ישראל זה הלב שלנו. אז מה שייך לעשות תורה אם אין לב? איך חיים בלי לב? דבר שלא כל כך הגיוני. וכן הוא אומר, וכן עניין התורה עיקרה בארץ ישראל. הכוזרי גם, אני עובר על זה יותר מהר כי אני רוצה להגיע יותר קדימה, הכוזרי גם שואל אותו בסופו של דבר החבר, למה אתה לא עולה לארץ ישראל? למה אתה נשאר פה בגלות? אומר לו הכוזרי, המעשים לא ישלמו אל הבא. זאת אומרת, אני אדייק את השאלה שלו, אני אקרא אותה בפנים כי זה יותר מדויק. אחר כך היה מעניין החבר שהסכים לצאת מארץ כוזר ללכת לירושלים. ויחר למלך כוזר לפרידתו, ודבר עמו על זה. ואמר לו, מה תבקש היום בירושלים בארץ כנען, והשכינה נהדרת מהם, והקורבה אלוהים מושגת בכל מקום, בלב הטהור והכוסף החזק? ולמה תכניס עצמך בסכנות המדברות? אז השאלה, אני מדייק אותה, לא כמו שאמרתי, החבר רצה לעלות לארץ ישראל בסופו של דבר. בא למלך כוזר, אומר לנו, מה? אין בית מקדש, אין כלום. מה תעשה שם? מה שייך? תישאר פה, פה אתה מתחבר, ושם אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא, אותו דבר. אומר לו החבר, הוא מחלק בין שכינה שהיא שכינה גלויה, לשכינה שהיא נסתרת רוחנית. יש שכינה שהיא מה שנקרא מלמעלה למטה, ויש שכינה שהיא מלמטה למעלה. יש שכינה שהקדוש ברוך הוא מוריד אלינו. איך זה קורה? בבית המקדש, נביא שמדבר. זה גילוי עליון של הקדוש ברוך הוא כלפינו. אבל יש שכינה שאנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא. אנחנו מנסים להגיע אליו ולהידבק בו. הדבר הזה, אומר החבר, זה שייך רק בארץ ישראל. זה המעשים לא ישלמו, אלא בה. המצוות חסרות בלי זה. נכון שאותה שכינה של בית המקדש לא נמצאת היום, ולכן אולי אין הבדל כל כך בין הגלות לפה. ואנחנו רק נתפלל, אנחנו רק נגיד ותחזינה עינינו שנצא מהגלות. אבל אותו קשר אלוהי שאנחנו מייצרים אותו כדי להידבק בקדוש ברוך הוא, זה שייך בסופו של דבר
רק בארץ ישראל. הרמב״ם, שזה דבר מאוד מעניין, מדבר על מצוות קידוש החודש. ושהוא מדבר, אני אקדים הקדמה קצרה, אנחנו... אחד הממדים שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנו בעולם, כידוע, זה ממד הזמן. לא דומה יום חול ולא דומה יום שבת. יום שבת האלוהי יותר קרוב, ויום חול אנחנו קצת פחות מאפסים כוונות, יותר קרובים לקדוש ברוך הוא. ויש כל מיני זמנים שהקדוש ברוך הוא מתגלה לנו בצורה כזאת או בצורה אחרת, והקדוש ברוך הוא נתן בידינו כוח לקבוע מתי הוא יתגלה לנו, שזה דבר עצום. אנחנו קובעים מתי יחול פסח, אנחנו קובעים מתי אנחנו נצום. יש לנו יכולת לעבר את ה... לקדש את החודשים ולקבוע מתי הקדוש ברוך הוא יופיע. אנחנו בכלל שאנחנו מסתכלים על זה באופן כללי, זה מאוד יפה לראות שיש שלושה רבדים של קדושות בזמן. יש לנו את הרובד הראשון, שזה השבת. זה הקביעה האלוהית הכי גדולה שיכולה להיות. למה? כשאנחנו מדברים על שבת, שבת זה דבר שהקדוש ברוך הוא קבע. הוא קבע את הזמן. מתחילת ההיסטוריה עד היום, כל יום שביעי זה שבת. זה לא יעזור מה אנחנו נעשה. הקדוש ברוך הוא קבע את התאריך, וגם קבע מתי הדבר יחול. אנחנו נראה בסימן רש מ"ד, שאם אנחנו, אם אדם שכח מתי שבת, אז מה הוא צריך לעשות כדי לשמור יום אחר, שזה יהיה כמו שבת. ובפשטות לא חלה קדושת השבת, אלא בשבת. יש לנו חגים אחרים, שזה כמו שלושת הרגלים שלנו, סוכות, פסח, שבועות. זה חגים שמצד אחד הקדוש ברוך הוא כתב לנו בתורה מתי הם יחולו, הוא הביא לנו תאריך מדויק, אבל מצד שני, אנחנו בסופו של דבר, את החגים האלה, אנחנו קוראים מתי הם יחולו בזמן. זה רובד שני. רובד שלישי זה בכלל חגים שהם דרבנן, כמו חנוכה ופורים, שאנחנו גם קובעים את התאריך שלהם וגם מקדשים אותם. אז אנחנו רואים מכל הסיכום הזה שחוץ משבת, יש לנו את היכולת לקבוע מתי יחול חג מסוים. ומצוות קידוש החודש היא מצווה מאוד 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 מיוחדת. לא סתם רש"י הראשון על הפרשה אומר לנו שהתורה הייתה צריכה לפתוח בחודש הזה לכם. למה? למה זה המצווה הראשונה שיש והתורה הייתה צריכה לפתוח בה? כי זה שורש של כל המצוות. המצווה הזאת להכין קדושה בזמן היא מצווה מיוחדת. ועליה מצינו דין מאוד מאוד מיוחד שאנחנו לא נמצא במצוות אחרות. אומר לנו הרמב״ם בספר המצוות, מי רוצה לקרוא? רמב״ם בספר המצוות, מצוות ארצי קנ"ג. מצווה קנ"ג היא שרצונו לקדש שציוונו לחדש חודשים ולחשוב חודשים ושנים, וזוהי מצוות קידוש החודש. והמצווה זו לא יעשה אותה לעולם זולתי בדין הגדול לבד ובארץ ישראל לבד. ודע שהחשבון הזה שנמנה אותו היום בנדב כבר ראשי חודשים והמועדים, אי אפשר לעשותו אלא בארץ ישראל בלבד, אלא בעת הצורך ובהיעדר החכמים מארץ ישראל, אז אפשר לבית דין הסמוך בארץ ישראל שיעבר השנים ויקבע החודשים בחוץ על הארץ, כמו שעשה רבי עקיבא, כמו שהתבהר בתלמוד. וזה קושי גדול וחזק. והידוע תמיד שבית דין הגדול אמנם היה בארץ ישראל והם קבעו החודשים ויברו השנים. בוא נעצור רגע, עד כאן טכני בלבד. אומר לנו הרמב״ם, מצוות קידוש החודש בארץ ישראל. יש דיינים שיושבים בארץ ישראל. או דיינים שקיבלו הסמכה מדיינים שיושבים בארץ ישראל, הוסמכו שם על ידי בית הדין. אם לא, אין מצוות קידוש החודש, אין פסח, אין חנוכה, אין פורים, אין יום כיפור, תשכחו מהכל. זה מה שאמר לנו הרמב״ם עד כאן. בואו נמשיך, רק נשים לב שאנחנו מדברים פה בספר המצוות. ספר המצוות זה ספר שמתארים בו פרטי מצוות. מה שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו זה דבר מאוד מאוד מיוחד. הרמב״ם נותן לנו פה הסבר נורא נורא מהותי על המצווה, וגם הלשון שלו איכשהו מתאר את הדבר. הוא בא להגיד שהמצווה הזו היא מצווה מאוד מאוד מיוחדת. בואו נקרא ונראה מה הוא אומר. בבקשה. ובעיקר שורש גדול מאוד משורשי האמונה. לא ידעהו ולא יתבונן במקומו, אלא מי שדעתו עמוקה. וזה שיותנו היום בחוץ על הארץ מונים במלאכת העיבור שבידינו ואומרים שזה היום ראש חודש וזה היום יום טוב וכו', ואבין זה מאוד. ואני אוסיף לך ביור. אילו אפשר דרך משל, שבני ארץ ישראל יעדרו מארץ ישראל חלילה לאל לעשות זאת, כי הוא הבטיח שלא ימחה אותנו האומה, שלא ימחה אותות האומה מכל וכל, ולא יהיה שם בית דין ולא יהיה בחוץ על הארץ בית דין שנסמך בארץ. הנה חשבוננו זה לא יועילנו אז כלום בשום פנים, כפי שאין לנו רשות שנחשב בחו"ל ונעבר שנים ונקבע חודשים, אלא בתנאים הנזכרים כמו שביארנו, כי מציון תצא תורה וגומר. שתבונן מי שיש לו שכל שלם
לשנות את התלמוד בכוונה הזאת, להתבהר לו כל מה שאמרנו, באורן ספק בו. יפה מאוד. אם הייתי שואל אתכם שאלה פשוטה, תגידו לי, מה זה נקרא להשמיד את עם ישראל? אני מניח שהייתי מקבל שתי תשובות, ולא את התשובה שהרמב״ם מביא. דבר ראשון זה מה שאנחנו חווינו לצערנו, שואה. בא אותו, אותו צורר ורוצה להשמיד את כל, את כל היהודים. כל מי שיהודי ויש לו גוף של יהודי ויש לו נשמה של יהודי, רוצה להשמיד אותו. אז אם עם ישראל פיזית לא יהיה קיים בעולם, זה נקרא להשמיד את עם ישראל. זו תשובה ראשונה. תשובה שנייה שהיינו חושבים עליה, זה תורת ישראל. מה הערך יש לגוף ולא נשמה? מה הערך יש ליהודי ולא תורה? אם היינו, אם אנחנו רוצים להשמיד את עם ישראל, כמו שעשו הרבה במהלך ההיסטוריה, בואו נתחיל לשרוף ספרים. אם נשרוף ספרים, עם ישראל נשאר בלי מהות, בלי תוכן. זה לא אותו דבר. אומר לנו הרמב״ם, תדע לך, יש דבר שלישי, שאותו הקדוש ברוך הוא לא יעיז לעשות, אף פעם, במהלך ההיסטוריה. כי זה לא ייתכן. כי זה נקרא למחות אותות האומה, אומר הרמב״ם. דרך משל, בני ישראל יעדרו מארץ ישראל. חלילה להם מעשות זאת, כי הוא הבטיח שלא ימחה אותות האומה. למחות את האומה זה שלא יהיה יהודי אחד בארץ ישראל, אומר לנו הרמב״ם. זה דבר שחייב לקרות. ומהדברים האלה של, האלו של הרמב״ם, אנחנו גם למדים על, על העוצמה של מצוות קידוש ארץ ישראל. אנחנו יכולים להתחיל להבין את מה שאמרנו בהתחלה, שארץ ישראל שקולה היא כנגד כל המצוות. כל המצוות שייכות רק בארץ ישראל, ולכן אם הן שייכות רק בארץ ישראל, אז ברור שארץ ישראל שקולה כנגדם. אם אנחנו לא יכולים לקדש זמן בלי ארץ ישראל, אז איך נקיים את כל, המצוות שתלויות בזמן? זה הרבה מאוד מצוות. כל עניינם של המצוות, כל הערך, כל המהות, כל התכלית, כל מה שאנחנו יכולים להגיד, בסופו של דבר אנחנו רואים את, ההסכמה של רובם של מי שראינו עד עכשיו, זה בסופו של דבר בארץ ישראל. שאלות? לכאורה אנחנו אומרים את, כל הדברים האלה לעניין בעצם הדברים הטובים, הקדושה שיש בארץ ישראל, אבל מה לגבי כל העבירות? כאילו, יותר חמור לעבור עבירה כאן בארץ ישראל מאשר בחוץ לארץ? אנחנו נגיד לדבר כזה? האם יותר חמור לעבור עבירה כאן בארץ ישראל מאשר לעבור אותה מחוץ לארץ? כאילו הדבר הזה הוא גם כן בעניין השלילי או ש... את האמת, אני לא, שאלה טובה, לא ראיתי לזה התייחסות. אפשר לנסות להגיד מסברה. כשאנחנו רואים שהמצוות מיוחדות דווקא בארץ ישראל, זה מכיוון שאנחנו, כמו שהרמב"ן כותב, אנחנו יותר קרובים לקדוש ברוך הוא. יש לנו יותר דבקות, יותר משיגים, שלמות במצווה בסופו של דבר. אז זה לכאורה שייך במצווה, יותר מאשר בעבירה. למה? גם בעבירה, ככל שיותר קרוב ל... זאת אומרת, תעשה משהו בלי שרואים, כביכול בלי שהקדוש ברוך הוא רואה, אתה רחוק ממנו, זה הרבה יותר חמור, אתה עושה לזה מול הפרצוף. אם רואים... יש מישהו מאחל אדמו"רים כותב את זה. יפה, מעניין. אתם זוכרים, אני אומר, הרב יואל, הביא בתחילת השבוע רש"י על יוסף, שהאחים לא יאכלו דברו שלום. יש אחד כותב את התורה, רואים שעדיף, מה רש"י כותב שם? יפה מאוד, לפחות שאם אתם שונאים אותי, תגידו לי, יוסף, אנחנו שונאים אותך, אנחנו לא אוהבים אותך. תגידו לי ככה. אז בסדר, שני הכיוונים, לפחות מצד התורה. התורה שהיא מדברת, היא באה להדגיש לנו שאנחנו נקיים את המצוות בחוץ לארץ ולא את העבירות, למרות שלא שייך שהתורה תגיד לנו לקיים עבירות בחוץ לארץ, אז זה לא חכם, נדחתה הראייה, והשאלה מאוד מאוד יפה. יש לנו משנה וגמרא במסכת מכות. אומרת המשנה, מי שנגמר דינו הוא ברח, ובא לפני אותו בדין, אין סותרים בדינו. כל מקום שיעבדו שם שניים ויאמרו, מעידים אנו באיש פלוני שנגמר דינו בבית דין של פלוני ופלוני ידיו, הרי זה יהרג. אומרת לנו הגמרא, יש סתירה במשנה. לפני אותו בדין הוא דאין סותרים, אמרנו בהתחלה במשנה, מי שנגמר דינו הוא ברח לפני אותו בדין אין סותרים בדינו. רק לפני אותו בדין. אדם עכשיו קיבל משפט, הוא צריך למות. ברח, הצליח לברוח מאותו מקום למקום אחר. אז מתי אנחנו נסתור את דינו ונתחיל לדון שוב ברעיותיו וננסה למצוא לו צד זכות? אז לכאורה מהרשע אנחנו רואים שרק אם הוא בא לפני אותו בדין אנחנו לא סותרים. אבל אם הוא בא למקום אחר, יש בדין אחר. יאללה, שיתחיל העניין, למה לא? אומרת הגמרא, תענה סיפה, כל מקום שיעמדו שם שניים, כל מקום. ויאמרו מעידים אנו את איש פלוני שנגמר דינו בבית דין פלוני ופלוני ופלוני ידיו, הרי זה נהרג. אנחנו רואים שבכל מקום זה שייך, לא משנה אם זה אותו בית דין שהוא נשפט בו בפעם הראשונה או אותו בית דין במקום השנייה.
אז אמרנו, הבעיה לא קשיא, כאן בארץ ישראל, כאן בחוץ לארץ. יש הבדל בין בית דין שנמצא בחוץ לארץ, בית דין שנמצא בארץ ישראל. דתניא רבי יהודה בן דוסתאי אומר, משום רבי שמעון בן שטח, ברח מחוץ לארץ לארץ, אין סותרים מדינו. מחוץ לארץ לארץ, סותרים מדינו מפני זכותה של ארץ ישראל. זאת אומרת, יש לנו את אותם אנשים באותם מקומות. דיינים גדולים וחשובים פה, ודיינים גדולים וחשובים שם. שניהם למדו תורה, שניהם אנשים צדיקים, שניהם יושבים הרבה מאוד שנים בבית דין ויודעים לשפוט. למה אנחנו נסתור את דינו בבית דין בארץ ישראל? לא משנה איזה בית דין, ובחוץ לארץ לא. בגלל זכותה של ארץ ישראל. מה שנקרא אוויר עד ארץ ישראל, מחכימה. משחרר כמה, כמו שהרב כותב, משחרר כמה סתימות שיש לאדם, לאדם במוח. מאפשר יותר, הלימוד תורה הוא באיכות הרבה יותר גבוהה. ממילא המשפט גם בארץ ישראל הוא משפט שמתרומם, הוא משפט שיותר נכון, הוא משפט שיותר צודק, הוא משפט שהוא יותר אלוהי לפי חוקי התורה. יותר מכוון לסברתו של הקדוש ברוך הוא בתורה. אז זה חשיבותה של ארץ ישראל. סברה, כן. זה חשיבותה של ארץ ישראל, יצא לי מיוחד. ולמעשה אנחנו אומרים ככה, זה רעיונית, זה כן. ולמעשה, קודם כל רוב התורה התפתחה בחוץ לארץ. כל התורה שאנחנו אומרים עכשיו בתורה בחוץ לארץ. וגם בפסיקה, בבלי ירושלמי. כמו בבלי. נכון. למה נגיד כמו ירושלמי? מצד שני אנחנו אומרים שהתלמוד הבבלי הוא החושך. כן, אבל שוב, זה קודם זה ברעיון, אבל בתכלס שלא נעשה. אתה צודק שהתורות הספרים היותר מכובדים, יותר חשובים של עם ישראל, התפתח בגלות בסופו של דבר. אבל אפשר לומר שזה מציאות בסופו של דבר. זאת אומרת, הלימוד תורה שם הוא יכול להיות לימוד תורה איכותי. אנחנו יכולים לראות אנשים שהם תלמידי חכמים נורא גדולים בחו"ל, וכותבים דברים נורא יפים. גם היום אנחנו יכולים לראות את זה, לא חסר כאלה. אבל אנחנו לא מדברים רק מצד החשיבה וההשגות בידע. אנחנו רואים מצד הקרבת אלוהים שיש, ואנחנו רואים שהחכמים בארץ ישראל הם הרבה יותר... אני לא חושב שהוא רואה מזה בחור. רמה הרבה יותר גדולה. היום, ברור. היום יש יותר תורה פה מבחור. מה זה קשור? אבל אותו בן אדם, אם הוא יוצא לחוץ לארץ, זה באמת יהיה לו פחות. הגמרא אומרת את זה. הגמרא אומרת, זה לא דבר שחכם לראות. לא יודע. הגמרא אומרת, זה לא דבר שחכם לראות. יכול להיות שיש רבנים מאוד מאוד גדולים בחו"ל, שלא רק שהם יודעים הרבה, הם גם חיים הרבה, ויש להם הרבה תורה, והם חיים חיי תורה. אבל מה לעשות שהתורה בסוף הגדירה שזה זיוף, זה לא מקורי, זה לא אורגינל, זה משהו שהוא... ככה ככה. אז הוא יכול להגיד שאני מאוד מאוד צדיק, הוא גם יכול לראות מאוד צדיק, יכול להיות שהוא באמת מאוד צדיק. אבל אנחנו רואים בסופו של דבר שאנחנו מתכופפים כלפי התורה. ומה שהתורה אמרה זה מה שנכון. זה לא חייבת להיות שאלה של מציאות, זה יכול להיות שאלה של מהות. אנחנו בלימוד אמונה, אנחנו מדברים גם בצד החשיבה מה נכון. לא תמיד מה נכון שייך פה כאן ועכשיו, ולא תמיד אפשר לפסוק מזה הלכות, ולא תמיד זה מופיע במציאות. אבל מבחינת מה שנכון, מה שהתורה, לפחות לפי השיטות האלו, רוצה מאיתנו, זה שאנחנו נחיה בארץ ישראל ונעשה את המצוות בצורה שלמה ונכונה. אומרת הגמרא במסכת חגיגה. אני רוצה לקרוא, גמרא מאוד מאוד... מקור מספר 10. ודמה תדמה ותרד עיניי דמעה כי נשבע עדר השם. אמר רבי אלעזר שלוש דמעות הללו. למה? אחת על המקדש הראשון ואחת על המקדש השני ואחת על ישראל שגלו במקומי ואיכא דאמרי אחת על ביטול תורה. מי שלמה למאן דאמר רק ישראל שגלו היינו נכתיב כי נשבע עדר השם. אלא למאן דאמר ביטול תורה הייתי נשבע עדר השם. כיוון שגלו ישראל במקומן, בני עם ישראל נמצא בגלות, אפילו אם יש הרבה מאוד תורה וגם באיכות, אומרת לנו התורה, אין לך ביטול גדול, אין לך ביטול תורה גדול מזה. יש ביטול תורה שאנחנו מכירים, ביטול תורה בכמות, יש ביטול תורה באיכות שלו בסופו של דבר. אז ברור שהגמרא כנראה מתכוונת פה, יכול להיות שאנחנו נצליח הרבה מאוד ספרים בגלות. לא, גם מבחינה... מבחינת, נכון שיש יותר ספרים, אבל תראה כמה זמן היינו שם. זאת אומרת, ברור שיש יותר ספרים, שאתה נמצא 2,000 שנה במקום ו-70-80 שנה במקום,
אבל אם תסתכל שעם ישראל זאת שמ-2000 שנה בארץ ישראל, אז תעשה את ההשוואה, תראה שהתורה של פה היא הרבה הרבה יותר גדולה מכל התורה שהייתה בחוץ לארץ. זאת אומרת, גם היום אתה רואה את זה, הכמות של אנשים שלומדים תורה, יש עוד ספרים שיוצאים, היא הרבה יותר גדולה ממה שהייתה בגלות. אפילו באופן יחסי. אני אומר, יכול להיות שהאבות מפה באמת, זה באמת מצד הכמות זה. כי כשכולם נמצאים בקיבוץ אחד, יש גם התורה גודלת. מצד שיש יותר דיונים, יותר בבתי מדרשות, יותר דברים כאלו. זה לא חייב להגיד שהגמרא פה זה מצד האיכות. אפשר גם. כמו שהרב אומר, שאלי שתלמד פה בכולל ולא מתפזר. למה ככה יש יותר... אנחנו גם רואים בגמרא בבבלי, זה דבר ידוע, אנחנו רואים המון המון מחלוקות, המון טלפולים, ואיזה תנא אמר בדיוק ככה, ואם הוא סובר את התנא הזה, והרבה הרבה הרבה מאוד דיונים ופלסה. מה שאנחנו רואים בירושלמי לפעמים, בארבע מילים, סיכמנו את העניין, זה ההלכה. ירושלמי מאוד דברים, מאוד ברורים לו דברים. זה לכאורה לימוד תורה של ארץ ישראל הוא לימוד תורה יותר ישר. ותכף נגיע לרב קוק, אחרי שנבהיר את המקור הזה, אנחנו נראה שזה לא מתבטא כמובן רק בלימוד תורה. זה מתבטא בכל הצדדים שיש לאדם באישיות, כל הצדדים שיש לעם שבאים לידי ביטוי בארץ ישראל. וגם הדברים האלה בסופו של דבר מקבלים, הספרות התורנית מקבלת גוון אחר בסופו של דבר שהיא מגיעה לארץ ישראל. אנחנו לא מדברים פה גם על הביטוי של לימוד תורה, מדברים על ביטוי תורה, כאילו על החיים של התורה. הערה ששמעתי מהרב זיני מאוד מאוד יפה. כתוב בפסוק, ודמוע תדמע, ותרד עיני דמעה, כי נשבע על ידי השם. אז אמר לנו רבי אלעזר, יש לנו פה שלוש דמעות, אחת בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, והשלישית אנחנו אומרים, כי אין לך ביטול תורה גדול מזה. לכאורה זה שלוש דמעות שיורדים. אומר הרב זיני מאוד יפה, אומר, תדע לך, הדמעה הראשונה היא דמעה, הדמעה השנייה היא גם כן דמעה, הדמעה השלישית כבר העין שלך ירדה. זה בדמוע תדמע ותרד עיני דמעה, עין שלי יורדת כמו דמעה. כשאנחנו נמצאים בחול, בחוץ לארץ, כבר לא שייך לבכות לכאורה. זה כבר אין כלום בחוץ לארץ. יאללה. אומר לנו הרב קוק באורות התורה, אז ננסה גם לתת פה תמצות קצר לפני, כי הדברים עמוקים ו... הרב קוק מדבר על חיים שאינם מקוריים וחיים שהם חיים מקוריים. זאת אומרת, אנחנו הבנו שיש התאמה בין ארץ ישראל ליהודי. זה שני דברים שהולכים ביחד, כמו שכתב הרמ"ט, זה כמו גוף ונשמה, כמו חיים ולב. זה שני דברים שמתחברים ביחד. יש לנו חיים שהם נקראים חיים מקוריים. אנחנו חיים לפי מה שאנחנו לכאורה תכנתו אותנו לחיות. אנחנו חיים לפי מה שאנחנו מסוגלים לו, מה שאנחנו מוכנים לו. מה שאנחנו, אנחנו יהודים, לפי זה אנחנו חיים. יש חיים אחרים, שאלה חיים שהם חיים בגלות. אלה חיים שאנחנו לא מרגישים מקוריים בהם. אנחנו מרגישים שאנחנו לא שייכים לאותו מקום. זה כמו שניקח איזה טיגריס ונשים אותו באלנבי בתל אביב. מה הוא שייך שם? הוא מסתכל שם, לא מבין מה רוצים איתם ממנו. זה חיים שהם לא מקוריים, לא חיים לפי האופי שלו. הוא לא מרגיש שייך שם. אז זה ההבדל בגדול שהרב מגדיר קודם כל בין חיים בארץ ישראל וחיים מחוץ על הארץ. מה שהוא עוד ממשיך להסביר, שזה נורא נורא יפה, הוא מסביר שלא רק החיים של תלמידי חכמים, שזה החיים של תורה וכל הנגזר מכך, מושפעים בין ארץ ישראל לגלות. ויש המון המון צדדים אחרים, צדדים של מחקר, של שירה, של מדינה, של לאומיות, הרבה מאוד דברים שאנחנו בגלות, אנחנו גם לא מרגישים קשורים אליהם. למה? כי כותבת לנו כבר הגמרא, אין על הקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת האמות של ההלכה בלבד. רק לימוד תורה זה מה שאנחנו מרגישים בסופו של דבר בגלות. והנתק הזה בסופו של דבר, בין מי שאנחנו לבין זה שאנחנו חיים בגלות, זה יוצר סתירה, זה יוצר כסח בין כל מיני דברים בתוכנו, כל אדם כאדם וגם כאומה כמובן. וזה מה שהרב פה מנסה לומר, שהוא אומר חיים מקוריים וחיים שאינם מקוריים. אם אתה חי לפי המקור, אם אתה חי לפי מי שאתה, אם אתה אדם, שאתה אדם ישר ואתה עושה מה שנכון לעשות, כי זה אתה מאמין שצריך ללמוד תורה ולעשות מצוות, למה? לא בגלל שזה משהו, מישהו חיצוני ציווה אותי. כי שאני לומד תורה, אני מוציא את עצמי מן הכוח אל הפועל. אני חי את עצמי. שאני הולך לעבוד ואני מפתח את הכלכלה של מדינת ישראל, אני באמת יכול להרגיש שאני עושה את זה במדינת ישראל, להרגיש טוב.
אני מרגיש, הנה אני תורם לעם שלי, הקדוש ברוך הוא מצפה שאני אעשה את הדבר הזה. שנמצאים בחוץ לארץ ולא תמיד מרגישים את הדברים האלה. יותר, אם רוצים יותר להיבדל מן הגויים, אם אתם מרגישים שזה לא שייך, מרגישים שיש איזה חציצה, יש מה שנמצא. חוץ לארץ ויש מה ש... ויש את הדברים האחרים. אז יש כמו איזה כסח כזה, זה החיים שהם לא מקורים, שהרב מדבר עליהם. בסדר? בואו נראה את הרב בפנים, אני קורא. כנסת ישראל, מה שכנוס בעם ישראל, הסגולה שלו, בכללה, חיה בחוץ לארץ חיים שאינם מקוריים. קל וחומר שתלמידי חכמים, שיסוד חייהם הוא החיים הרוחניים, השכל, הדעה, הרגש, הקדושה והטהרה, שבחוץ לארץ אינם יכולים לקבל אור חיים מקוריים. על כן שם כל נימה ונימה, היוצאת מגומה אחת, דוחקת היא לחברתה במהלך הרוחני, במהלך הרוחני. זה כמו שיש איזה מקום בגופו של אדם שיוצאים שתי שערות, וכל אחת נלחמת, מי יצא משם. יש פה איזשהו דוחק, שני כמו נימה ונימה יוצאת מגומה אחת, דוחקת היא לחברתה במהלך הרוחני. הערה הציבורית, העסקנות, עבודה, מעשה, הלכה והגדה, הנגלה והמסתר, המחקר והקבלה, המוסר והשירה, הבדיחות והכובד ראש, הפלפול וההיגיון, כל ההפכים, הדקדוק והרמז, שכל אלה אינם נחלקים רק מחוץ ולא מפנים, כי בעצם החיים בזרמם הפנימי המוחש בנשמה מאוצר החיים העליונים, הכל שופע במהלך אחד באחדות והשפעה, נעשים מפולגים ומרוחקים זה לזה. נדמה שכל אחד צריך להישמר מחברו ולהתיירם ממנו, להיות סופה, להתקומם על ידי מפלתו ולהתמלא מחורבנו. בעצם בגלות אנחנו חיים, איך נקרא לזה? פיצול אישיות. זו המילה הטובה. אנחנו מרגישים שאנחנו מצד אחד, אם אנחנו יותר מדי כבדי ראש, זה לא בסדר. אם אנחנו בתכנים, לא, הכל הולך בכבדות כזאת. אנחנו לא מרגישים שזה אנחנו שם. זה משהו שעוצר אותנו. קל וחומר בתור עם. שאנחנו לא יכולים לפתח דברים ששייכים לנו, ואנחנו לא יכולים להזדהות עם הדברים שאנחנו עושים בגלות. אומר הרב, אי אפשר לאחדות אמיתית בשלום עליון מלא חיים להתפתח כלל בחוץ לארץ. לא קיים מחוץ לארץ ישראל. שלום עליון, ויבוא יעקב שלם, נכון? אנחנו אומרים שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בלימוד תורתו, שלא שכח כלום. זה שלמות, זה אדם שלם, אדם שמיושב טוב במה שהוא עושה. אי אפשר, אין דבר כזה בחוץ לארץ. יש שם גדולי עולם, אבל זה לא שלמות. זה חיקוי. אי אפשר לאחדות אמיתית ושלום עליון מלא חיים להתפתח כלל בחוץ לארץ. האוויר שם מחניק, חניקה רוחנית. ולכן החיים הרוחנים שם, בארץ מאפליה, לא יוכלו להיות מקוריים. על כן התורה מקורית היא בארץ ישראל, והיא מוכנת רק בה להיות מקורית. בוא נקרא את... לא הבנתי מה יש פה שאין שם. מה יש פה שאין שם? הוא אומר פה כאילו הפלפול והרמז, אני לא... בפועל, מה... בחוץ לארץ יכול להיות גם פלפול וגם סברה ישרה, יכול להיות גם בדיחות וגם כובד ראש, יכול להיות הרבה מאוד דברים. אבל אדם שעושה תמיד פעולה אחת, הוא תמיד מרגיש שהוא עושה משהו לא נכון. הוא לא חי בשלמות אמיתית ממה שהוא עושה. זה לא נכון, זה שזה בסתירה למשהו אחר. אני חושב שזה הכוונה כאן של הרב צורי. זאת אומרת, אם אני מתבדח, זה אומר שאני עכשיו לא כובד ראש. אם אני כבד ראש, זה אומר שאני לא מתבדח, כן? אדם, הייתי אומר שהאדם תמיד, כמו שאמרת, חי בסתירה שמה שהוא עושה בסופו של דבר, זה לא הדבר הנכון, הוא תמיד, הוא נמצא במקום שהוא לא שייך לו, זה כמו אותו טיגריס, שאמרתי, שהוא מסתובב ברחובות, כל מה שהוא עושה נראה לו לא נכון, הוא הולך ימינה, זה לא נכון, הולך שמאלה, זה לא נכון, הולך ישר, כל מקום שהוא הולך הוא בעיה, כל מה שאנחנו עושים בגלות, אם אנחנו רוצים להיות אנשים שעסקנים, אנשים שלומדי תורה. כל דבר אנחנו נרדפים ממקום אחר, הייתי אומר. אנחנו הולכים ללמוד תורה, יושבים בבתי מדרשות, אז אנחנו מרגישים לא בסדר כלפי הגויים, אומרים ככה. אנחנו עושים את המצוות, אנחנו מרגישים מוזרים. אנחנו לומדים ככה, לא, צריכים ללמוד...
הכל זה נשמע כאילו הוא אומר, עכשיו תראה לכם את מדרש בניו יורק, תראה את כל המורכים שם סערורים, בולבלים, לא יודעים מה הם רוצים לעשות. אשר, זה לא ככה, מה? זה שיעור אמונה, זה שיעור... זה שיעור... פה זה נשמע בפועל ממש. אני יודע שאנחנו בכולל הלכה, אנחנו אוהבים להתפלפל, אבל אנחנו בשיעור על מה שנכון. לא תמיד מה שנכון אתה תראה את זה בסופו של דבר, מה שנכון בכלל התורה מופיע במציאות. זה לא מחויב, התורה כותבת הרבה מאוד דברים. אנחנו רואים שלארץ ישראל למשל, לאפר שלה, אומר הרב, ברח לי השם שלו, אחד מהתלמידים של הרב צבי יהודה, אומר שהאפר שלה יש לה נשמה. אם אתה דורך על אפר, הוא אומר, זה כמו שאתה אפר ארץ ישראל, כמו שאתה דורך על יהודי. אותו דבר, תגיד לי זה נכון, אני רואה את הנשמה? לא. יש פה משהו שהוא... אני אגיד את הנשמה הזאת. נכון, זה דברים עמוקים, ואנחנו נלך לחוץ לארץ ואנחנו נראה שהדברים מסתדרים יפה מאוד, אבל זה לא מה שהתורה הגדירה, בסופו של דבר. אין מה לעשות. אני יכול ללמוד הלכות שבת וללמוד הלכה מסוימת איך לעשות ולהיות מזית ולעשות הפוך. זאת אומרת, זה אומר שאני עושה את התורה? לא, זה אומר שאני לא שם על התורה. תגיד, עשיתי, זה נכון? הנה, עשיתי, מעשה רב. לא, עשיתי, זה נכון? לא, זה לא נכון. זה מה שהתורה התירה. זה לא חייב לבוא לידי ביטוי בעיניים שלנו. אני חושב שמי שיש לו עיניים רוחניות ועיניים גבוהות ולומד הרבה אמונה ויכול למה שנקרא לגלות את האומן באומנות, את הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה בצורה טובה, יוכל בסופו של דבר גם לראות את הדברים האלה. אני בטוח שאם הרב כותב את זה, הוא ראה את זה. בסדר, אז זה לא נשמע כאילו זה דברים שהם בפועל. זה שיש מעלה, אנחנו מבינים שיש מעלה בלימוד של ארץ ישראל, כן. הרב נריה. השאלה המעלה הזאת היא מה זה? זה מעלה שהיא מוכנית, זה מעלה שאפשר לראות אותה, זאת אומרת, מה זה המעלה הזאת? יש לנו, אנחנו אומרים ביחס לארץ ישראל, שיש לנו שני ממדים. יש לנו ממד ראשון, שאנחנו אומרים, סנה עיניך אורה, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם. ממד שני, קום והתהלך בארץ. יש ממד שאנחנו הולכים בארץ, אנחנו עושים פעולה פיזית, יש עניין לעשות מצוות טכניות בארץ ישראל, ויש ממד של סנה עיניך אורה. ארץ ישראל זה דבר רוחני, זה דבר שאנחנו לא תמיד יכולים לתפוס אותו בידיים שלנו, אנחנו מאמינים שיש פה קדושה מאוד מאוד מיוחדת פשוט. אבל אנחנו לא תמיד יכולים להרגיש את זה, לא תמיד יכולים לחוות את זה. זה סנה עיניך אורה, תסתכל בעיניים, אתה לא הולך על הארץ, אתה לא תופס אותה. זה משהו שיש פה קדושה באוויר שאנחנו לא יכולים להבין את זה. אבל אם אנחנו נרצה להתחבר לארץ ישראל וננסה בכוח ככה וננסה לעלות יותר ויותר בתורה, דרך ארץ ישראל ברור שיהיה לנו יותר קל. זה מה שהרב רוצה לומר. יש אצל הרב נריה בספר שלו, כתוב איך הרב קוק היה כותב סברות הלכתיות העמוקות ביותר שלו, וגם דברים באמונה. אומר, הרב קוק היה באותו רגע, מתנתק בראש, כך הוא מספר, ועכשיו שם את עצמו בכותל. היה חוזר מהכותל עם סברה חבל על הזמן. הוא תמר את כל הדברים הכי יפים שלו בסופו של דבר, הוא השיג כי הוא עכשיו דמיין שהוא בכותל. הוא היה שם בכותל עכשיו, היה במקום המקדש, במקום הכי קדוש שיש, ומכוח זה הוא הוליד תורה עצומה ותורה גדולה. אני גם חושב, בלי קשר לדיון של ארץ ישראל, שגם אדם שלומד הרבה אמונה ומשקיע בזה, גם הסברות ההלכתיות שלו בסופו של דבר מתחדדות, ונהיות יותר חדות ונכונות, אפילו שאין קשר. זה על אותו משקל, גם ארץ ישראל וגם אמונה. זה דברים שאתה לא מוצא קשר ישיר. דברים זה הפוך. ניתן לרב לקרוא את המקור האחרון, אוצר המכתבים לרב יוסף משאש. הוא מתאר הרבה על, אנחנו לא נראה את העלייה שלו לארץ ישראל, כמה תלאות הוא עבר וכמה תלאות המשפחה עברה ואיך הוא עשה קומבינות כדי להצליח לעלות לארץ ישראל, אבל את זה אני הבאתי בסוף, אנחנו לא נספיק, אבל לפחות את ה... איך הוא מפרש את דברי הגמרא במקום מסוים, שזה ראוי להיאמר. אני הגבר מיום עומדי על דעתי, עמד לנגדי המאמר תנו רבנן לעולם ידעו אדם בארץ ישראל שכל אדם בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה וכל אדם בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוה והקושי בולט לפירוש דומה היינו רק דומה ואין הדבר כן אם כן אדם בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוה אבל האמת יש לו ואם כן הוא עדיף ומוכרחים לומר שהתנאים בעלי המאמר מהירים בצדיק ורשע דהיינו רשע כאמור הוא אפילו גוי שאין לו אלוה הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה
לאחר שבחר להרדו בארץ החביבה לפני מקום ברוך הוא, שעיקר השראת שכינה בעולם היא בארץ ישראל, ארץ אשר השם אלוהיך תורש לא תלמיד. הנה השם אלוהיך במרשת השנה ועד אחרית השנה, וממנה מתפשט האור לכל העולם, כנר המונח אצל פינה, וממנו יוצא אור לכל הבית, ואין הצדיק עדיין חוץ לארץ, אף אשר באמת יש לו אלוה, דומה כמי שאין לו, מאחר שלא רצה לדור בארץ שבחר בה השם. הורד על הדעת שרשע הוא גוי אדם בארץ ישראל, עדיף מצדיק אדם בחוץ לארץ. זה מה שאומר הרב משאש, דברים יפים ונעים. אני אסכם בסופו של דבר. אנחנו נמצאים בדור שברוך השם, זכינו כולנו, כל מי שפה לפחות, לעלות לארץ ישראל ולקיים מצוות בארץ ישראל. ולשמוח בארץ ישראל. אני זוכר שאני כל החיים גרתי בעיר, כשהגעתי לבצלות, אמרתי לי, איזה יופי, תראה, אנחנו נמצאים וזוכים להיות פה במקום מיוחד, לתת איזה פייט לערבים מרמאללה, לעשות להם שם, לחסום אותם. זה דבר שהוא מיוחד, זה דבר שהוא חבל על הזמן. וזה דבר שיש לנו בתור יהודים בארץ ישראל. יש יהודים שעדיין לא זכו ונמצאים בחו"ל. אנחנו צריכים לדעת שמצד האמת, התורה בסופו של דבר מגדירה לנו שהחיים בחוץ, בחוץ לארץ, הם חיים שהם לא מקוריים. כמובן שצריך ללמד זכות, ויש להם מה ללמד, ולקשור בעבותות של אהבה, ולהצליח לקרב כל יהודי ויהודי לדבר הנפלא הזה, שקרוי ארץ ישראל, שאנחנו אומרים בסופו של דבר שהקדוש ברוך הוא עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל, הכל זה דבר אחד בסופו של דבר. שנזכה באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהידבק בו, אמן ואמן.